אז עוד מעט נעמוד בשאלה ששואלים המפרשים, למה קודם כל אברהם נטע את האוהל של שרה, ואחרי זה הוא נטע את האוהל שלו? זו שאלה בפני עצמה. לא, זה לא מה זה ששואל עזרא שמשון. עזרא שמשון שואל, למה בכלל אברהם עשה שני אוהלים? וכי יעקב אבינו, היה לו שני אוהלים? אחד לו ואחד לאשתו? היה לו, הוא היה, ויצא יעקב מאוהל רחל, ויבוא באוהל לאה. יעקב היה באותו אוהל של אשתו נמצאת, הוא היה באוהל אשתו. אז למה אברהם אבינו עשה שני אוהלים? כך שואל עזרא שמשון. קשה, למה עשה אברהם אבינו שני אוהלים? אחד לו ואחד לאשתו. והלו באוהל אחד, סגלו, שהיה לו לשם באוהל אשתו. וכן מצינו שהכתוב אומר, ויבוא לבן באוהל יעקב ובאוהל לאה. ופירש רש"י, באוהל יעקב ואוהל רחל, שהיה יעקב תדיר אצלה. ומכל שכן אברהם אבינו שלא היה לו אלא אישה אחת שהיה לו לשב באוהל שרה. אלא אומר הרב, ידוע שאברהם אבינו ושרה אמנו גיירו גרים לאלפים ולרבבות, כלשון המדרש. עכשיו אברהם היה עושה פונדק ומאכיל את העוברים ואת השבים, אבל מה אומר הרב, לא ניכנס בזה בדין אוכל בשוק. נגיד, גם אם אכלו דברים שאוכל בשוק, לא פסול. כן? יש שיטה בראשונים שרק מי שאוכל לחם בשוק פסול. אדם הולך עם מנה פלאפל, מנה שווארמה, זה אדם בזוי. מה אתה הולך באמצע הרחוב עם מנה פלאפל? זה אדם כזה, הוא פסול לעדות. לכן אתה בא לחתונה, תבדוק מי העדים שלך. טוב, זה לא הנושא שלנו, אבל צריך לדעת את זה. אם אדם יושב בצד, הרב סופר שיהיה אומר שהוא שם מחמד ציון, אלה שיש היום פיצות, אתם יודעים, ויושבים בצד, כמה שזה בצד, חמד ציון הביא ראיה מהמשנה במעשר שני, שאין בעיה, זה לא נפסל לעדות. אז אומר הרב, תירוץ אחד, כיוון שהיה רוצה להאכילם, לא היה מן הראוי להאכילם, אלא במקום צנוע, כדי שלא לביישם. אבל מה? זה לא נגמר באוכל. אברהם אבינו נותן לבן אדם קובה, שמעון, נותן לו אשפלו, אומר הרב בניהו. אחרי זה בא הבן אדם ואומר לו, אברהם, תודה רבה לך. אומר לו, אל תגיד תודה רבה לי. אומר, למי אני אגיד תודה רבה? להשם, להשם יתברך. הוא אומר, מה זה השם יתברך? תהי להזק אותו באמונה. אברהם אבינו, הוא נטע את האמונה, כמו שאומר הרמב״ם. ואז היה מתחיל להיות שם סמינר. מתחילים באוכל וגומרים בדברי תורה. אברהם אבינו היה, כן, הרב בניהו אומר, היה שם מלצרים עם פופיון וזה, הוא אומר, טוב, אתה אומר שאברהם אבינו גם היה מלצר, הוא היה מנהל המלצרים כנראה. כן? המלצר הראשי, אם מותר להגיד, אברהם. עכשיו, רבותיי, אבל שרה היא הייתה רבנית. ופה אומר הזה השמשון מסר לדור שלנו. ומעתה כוחר, שאלנו למה היה צריך שני אוהלים. ומעתה כוחר צריך שני אוהלים מיוחדים, כדי לגייר אף אנשים שאברהם לא היה יכול להתייחד עמהן. ומאחר שנטע שתי אוהלים כדי לגייר גיורים, הכוחר, שאלנו אז, אז עכשיו שאלנו למה הוא הקדים את אוהל אשתו ואחרי זה את האוהלו. אז קודם כל אומר עזרא שמשון מסר, הרב מתעסק עם הזכרים, הרבנית מתעסקת עם הנקבות. לא הרב ידרוש לנשים ולא רבנית ידרוש לאנשים. כל אחד צריך לדעת את המקום שלו. בדור שלנו זה קצת התערפל. הגאון הרב יעקב יוסף עליו השלום, מפיו לפידים יהלוכו על הדברים הללו. על הרבנים שהיו דורשים לנשים. כל הדברים וכל המכשולות שקרו, בר מינן, אדם הוא לא מלאך. אדם הוא לא מלאך. איך אמר שם בגמרא בסוכה, אותו אמורה, אביי. כל הגדול מהברו יצרו גדול ממנו, הוא לא יכול להגיד לי זה לא יקרה. הוא לא יכול לקבל אישה לבד, והיא מתייעץ איתו בשלום בית וזה, אם היא באה עם בעלה, זה עוד עניין. אבל ידוע, בבסלי, כל הצדיקים התרחקו מהדברים האלה עד הקצה האחרון. לכן אומר, היה שני אוהלים. אברהם אבינו מתעסק עם הגרים. שרה אמנו מתעסקת עם הגיורות. למה אבל הקדים אברהם אבינו את אוהלה של שרה לאוהל שלו?
אומר הזרע שמשון, כי כך מצינו בשעת מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא קרא לאנשים תהילה. איך אומר הפסוק? כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. לבית יעקב אלו אנשים. למה? מכיוון שהאנשים הם יותר מקבלות. הם יותר, כמו שכתוב ברשב"א כבר, שהאמונה של אנשים, אנשים הם בעלי רגש. אז האמונה שלהם יותר. אכן, אברהם אבינו אומר, כבר ראה בצפה ברוח קודשו, כמו שבמתן תורה, הקדוש ברוך הוא קורא למי בפעם הראשונה, לנשים, גם פה אני מקוין את האוהל ששרה תגייר את האנשים לפני הכל. זה חידוש אחד מה שאומר הרב. בהמשך הפרשה, אגר מי הייתה משה? משה? מי הייתה אגר? הבת של מי הייתה? של פרעה, יפה מאוד. יפה מאוד. עכשיו בא פרעה ואמר, עדיף שהבת שלי תהיה בבית אברהם אבינו, כמו שכתוב במדרש. שפחה תהיה שמה ולא תהיה שרה פה. כן? מה? מי אמר לך שפרעה לא היה לו ילדים? זה כתוב במדרש שאגר הייתה ביתו של פרעה. עוד מעט אני אקרא לך מה אומר הספטי כהן על זה. עכשיו מה בא המלאך אומר לה? מבשר לה בשורה, תדעי, יהיה לך בן. וזו, מה הוא אומר לה? והוא יהיה פרא אדם. ידו בכל ויד כל בו, כמו שאנחנו רואים עד היום. פראי האדם, רשעים ארורים אלה, כל יום הם מנסים להציק לעם ישראל, השם ישמיד אותם בעזרת השם יתברך. כן. אז עכשיו שואל הזרע שמשון, בשביל מה המלאך צריך לבשר לה שהוא יהיה פרא אדם? יגיד לה, יהיה לך בן, הרי עכשיו היא, נגמרו לה המים וזה, אז הוא אומר לה, יוולד לך בן, אבל למה צריך המלאך לבשר אותה בשורה זו, את הבשורה הרעה הזו, שבנה יהיה ליסטים? אתה לא שמעת, הוא לא יודע, הוא כבר, איפה הוא, אתה שמעת, הוא כבר היסטוריה, נו. עכשיו רבותיי, תשמעו דברים אף לבפלה. אתם יודעים, אגר התחילה להתרברב. ותיקה גברתה בעיניה, מה היא אמרה? תראו, אני באתי לאברהם אבינו, נתעברתי ממנו. שרה באה לאברהם אבינו, לא נתעבר ממנו, סימן שמי יותר צדיקה? אני. ובא באמת הסיבה. אומר הזרע שמשון, מביא פה את הספטי כהן. אומר הספטי כהן, ידוע שאברהם אבינו, הוא לא בא מאבא צדיק, בלשון המעטה. ממי הוא בא? מטרח. עכשיו, שטרח הוליד את אברהם אבינו, הוא נתן בזוהמה. אברהם אבינו היה צריך להפריש את הזוהמה הזו, ממנו. איפה הוא הפריש את הזוהמה הזו? אצל אגר. שעל ידי שהוא הוליד את ישמעאל, כל הזוהמה של טרח אצל מי נכנסה? אצל ישמעאל. אז זה לא מעבר היה שמה, שהיה צדיקה. אדרבה, רוצים לקחת את כל התינופת, את כל הסבלה, את כל הזוהמה, ולהטיל אותה איפה? אצל אגר. זה לשון הזרע שמשון. ואותם שנתעקרה שרה, כדי שיצא ישמעאל קודם, וכל אותו זוהמה, כל אותה זוהמה, שיש לו מטרח אביו, ישליחנו בו, ואחר כך יצא יצחק אבינו בתכלית השלמות והנקיות. ולזה אמר, הננה עצרני השם, זה אמרה צריך לומר, הננה עצרני השם, תדע סיבת עקרותי, שרה אומרת לאברהם אבינו, למה הוא? כדי שתבוא אל שפחתי, ותשליך שם הזוהמה של תרח אביך, ואחר כך בוא אליי ואבנה ממנה. אומר, אומר, אומר הספטי כהן, מה זה ממנה? ממנה זה בסיבתה. כי שרה הייתה במדרגת הנבואה יותר מאברהם. כמו שאומר רש"י על הפסוק, את מה? זה הספטי כהן אומר, רבי מרדכי הכהן היה מגורי הארי. לא רבי שבתאי הכהן, שהוא מפרש את חושן משפט. שרה ממנו ידע את זה. ולמה היא הייתה במדרגת הנבואה? כמו שאומר הפסוק, כל אשר תאמר אליך שרה שמה בקולה. ולכן מאמר, בוא אל שפחתי, לא כמו שעשו רחל ולאה, שנתנו לה השפחות לאישה. בסדר, בסדר. אבל פה זה היה כדי, שבי פנים לתורה, פה זה היה כדי להטיל את הזוהמה. לפי זה אומר הזרע שמשון, זה אומר,
אומר, ומצאנו שכתב הספטי כהן, אני הבאתי לכם את דבריו יותר בארוכה, שהטעם שהייתה שרה קרה כדי שבין כך ובין כך יצא ישמעאל מאברהם, וישאוב כל הזוהמה של תרה שהייתה באברהם, ישמעאל. עכשיו, אמרנו שמה? שהגר הייתה מזלזלת. בתרה כי הראתה, והקל בעיניה, שהייתה אומרת, שרה זו אין סתרה כגילויה, תראו מה שאתם רואים, ששרה מתפללת, חס ושלום, זה צביעות, ככה הייתה אומרת הגר. לכן אמר לה המלאך, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידיה. את צריכה להיות כפופה אליה. והיא צדקת גם בסתר, לא כמו שאת אומרת, שרה אימנו היא צדקת גם בסתר. אמא שלא היה לה בנים, זה בגלל המעשה הטובים שהיו לה. מכיוון שיש לה מעשים טובים, לא מגיע לה שיהיה לה בן פרא אדם כזה כמו ישמעאל. עכשיו, והראיה, שאת תראי שמה ייוולד לך, שאת תתעברי מאברהם, הרי ההיריון הזה, מה ייוולד לך? פרא אדם! אז זה לך מה זה, זה המלאך בא לומר לה. את רוצה להראות שהעיבור שלך מעיד שמה? שאת צדיקה ושרה אימנו חס ושלום להפך, בדיוק ההפך. בגלל שאת לא צדיקה ושרה אימנו צדיקה, בורא עולם רוצה שכל הזוהמה תשפך איפה אצל הגר, ואז יבוא משרה יצחק שהוא יהיה בתכלית הזיכוך. אבל, רבותיי, יש עוד, נחזור לשאלה הראשונה ששאלנו, למה נטע אברהם קודם כל את האוהל של שרה, ואחרי זה את האוהל של עצמו? הגאון רבי שמאי גיזבורג, יש לו ספר אמרי שמאי. אנחנו דיברנו פה בשבועות האחרונים על הלכות כתובות. מרן כותב באבן עזר סימן עין ג' שבכלל חיובי האדם לאשתו לתת לה כלי בית ומדור שיש בו. עכשיו, הגמרא אומרת באוריות י' ג', וכך פוסק מרן בשולחן ערוך ביורי דעה, שאם עכשיו לפני הגבאי צדקה, צריך לתת כסות או לאיש או לאישה. מי קודם? אישה. האישה קודמת. למה? היא יותר מבוישת ללכת שלא בצניעות. אומר הרמב״ם שבכלל הכסות שאדם מתחייב לתת לאשתו זה המדור שלה. וכיוון שכן, אומר הרב, לכן יקדים אברהם אבינו את את האוהל של שרה לאוהל שלו. זה דבר אחד. אחרי זה אומר האוזניים לתורה, כן, מה שאמר הזרע שמשון, אני רוצה להקריא לכם את לשונו. אומר, ללמדנו בא אברהם אבינו לימוד גדול לדורות, שהיה חשוב יותו אוהל של שרה שגיירה בו את הנשים מהאוהלו של אברהם. כי לנשים יש נטייה וגעגועים לאמונה יותר מן האנשים. זה מה שאמרנו, וזה כתוב, פעם הייתי עם חמשלום כהן, עליו השלום, ניחום אבלים, והוא אמר שזה כתוב ברשב"א, שאנשים, האמונה שלהם היא יותר קרובה מהאנשים. לכן, השיטה המקובלת בהוראה, זה אומר הרב זלמן קוסרוצקי בספרו אוזניים לתורה, להקדים את האנשים כדי ליטר בהם אמונה, לכן אברהם אבינו נטע את העולה של שרה קודם להעולו. ובכן אומר הפסוק, לך לך מארצך. אומר הנתיבות שלו מסדונים בשם האריזה, שבכל אדם שהוא נשלח בעולם הזה, הוא נשלח בעבור עבודה מסוימת. יש כאלה אומרים שכתוב בספרים שבמה שאדם קשה לו, זה סימן שהוא התיקון שלו. אם אדם רואה שקשה לו שמירת העיניים, סימן שהוא בא לתקן את שמירת העיניים. אם קשה לו כיבוד אביהם, הוא בא לתקן את כיבוד אביהם. לכן אומר, זה מה שרמוז פה. לך לך. יש אדם שהוא מנסה תמיד לתקן את החברים שלו. אומר הנתיבות שלום, בוא הפסוק בא ואומר, תתקן את עצמך, את הייעוד שלך, את התיקון שמוטל עליך. אל תנסה לתקן את האחרים. אחרי זה כתוב, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. אומר רש"י, ואגדלה שמך, זהו שאומרים אלוקי יעקב. מה הפשט? מה זה הגדלת שמו של אברהם? זהו שאומרים אלוהי יעקב. היה אומר תמיד מרן העובדיה את ההסבר של רב שמשון מאוסטרופולי. אומר רב שמשון מאוסטרופולי, אם תיקח אברהם, יצחק, יעקב, כמה אותיות יש? אמר 13. אם תיקח שרה, רבקה, רחל ולאה, 13. זה 26 מידות הרחמים, גימטריה אחד, שהאבות והאימהות הם גילו את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. עכשיו,
לכן אומרת הגמרא בברכות י' ג', הקורא לאברהם, אברהם, עובר בעשה. אז הגמרא אומרת, למה יעקב לא מצינו? כי הקדוש ברוך הוא חזר וקראו, אף על פי ששינה את שמו לישראל, חזר וקראו יעקב. עכשיו, אם נקרא ליעקב ישראל, נוסף על מינת האותיות שבשמו, 14. אז המניין המשותף יהיה 27. לא יהיה רמז להוויה ולא לאחד. אבל כל זה נובע מתוך ששינה הקדוש ברוך הוא את שמו של אברהם, והוסיף לו אברהם. ואז מהכרח גם להגדיל את מניין האותיות של... וזה גורם לשם יעקב להישאר יעקב ולא ישראל. אז הוא אומר, והגדלה שמך זהו שאומרים אלוהי יעקב ולא אלוהי ישראל. למה? כי אם נגדיל את ישראל ונגדיל גם את אברהם, יהיה לנו 27. ולא יהיה שם הוויה ברוך הוא. לכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאברהם אבינו, והגדל השם לך זהו שאומרים אלוהי יעקב, ונוסף לך אברהם, זה העניין. ויהיה ברכה. הרש"י אומר, ועזך לגוי גדול זהו שאומרים אלוקי אברהם, ואברכך זהו שאומרים אלוקי יצחק, והגדל השם לך זהו שאומרים אלוקי יעקב, יכול יהיו חותמים בכולם, תלמוד לומר ויהיה ברכה, ברכה חותמים. מה אנחנו אומרים בברכת אבות? מגן אברהם. היום יומד הילולה של הגאון רבי שמעון יהודה שקופ. והוא אמר על הרש"י הזה רעיון עצום. הוא נאם באספה שהיה ערב מלחמת העולם הראשונה, היו רבים מבני הנוער שהתרחקו מהתורה. אז הוא אמר, תראו אברהם אבינו, הוא בא מבית לעבודה זרה. איך הוא הגיע לאמונה? מכוח עצמו. אבל יצחק, היה לו את כוח האבא הגדול שלו, אברהם אבינו. ועל זה הוא הוסיף מעצמו. יעקב, גם היה לו אבא, סבא צדיק. אז כל הכוחות היו. אז היה אבא אמינא לומר שאולי רק מי שיש לו אבא גדול יכול להיות צדיק, הוא יכול להיות בעל אמונה. אומר רב שמעון שקופ, באו חז"ל ואמרו לו, יכול להיות חותמין בכולם, שמה? שכמו שיצחק אבינו, למה הוא היה צדיק? בגלל אברהם אבינו. ויעקב אבינו, למה הוא היה צדיק? בגלל יצחק אבינו. אומר לא. בדורות האחרונים יהיה מצב שהיה האבא של האדם כופר גמור, אבל הוא יהיה צדיק גמור. למה? כמו אברהם אבינו. בכך חותמין. באחרית הימים תופיע הראשית של הימים. כמו שבראשית הימים אברהם אבינו לא היה לו מיני ללמוד. מה היה תרח? בית חרושת לעבודה זרה. אומר בכך חותמין. אפילו שלא יהיה להם ממי לראות, הם יקימו מעצמם את בורא עולם. זה אמר הרב, זה מה שכתוב בפסוק. ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, ובניכם אשר לא ידעו היום טוב הרע, הם היבואו שמה ולהם את עיננה והם מרשוע. דהיינו דווקא הטרף שיהיו לבז, שהם יהיו רחוקים מבית אביהם מהדות, הם ירשו את הארץ ויקבלו את בני משיח צדקנו. וזה אנחנו רואים היום, שיש אבא שהוא אתאיסט גמור, לא מאמין, לא כלום, אבל הבן שלו מתעורר בו התעוררות תשובה. למה? כי זה לא תלוי באבא. זה תלוי אם הוא בעצמו שומע, רוצה לקבל, רוצה להתחזק, אז זה כמו אברהם אבינו. זה הכוח של אברהם אבינו שבכך חותמין. בשם הרבי מקוצק אומרים שבכך חותמין, ידוע שאבות העולם הם היו העמודים של העולם. אברהם אבינו היה עמוד החסד. יצחק אבינו היה עמוד העבודה, עמוד התפילה. יעקב אבינו היה עמוד התורה. אמר הקוצק רבי, בכך חותמים, אנחנו רוצים שהגאולה תבוא, זה עמוד החסד. אם עם ישראל יעשו חסד זה עם זה, בכך חותמים. אחרי זה אומר הפסוק, ואברכך מברכך, ומקללך ארו. כל המפרשים שואלים, למה בברכות מוזכר קודם ואברכך את מברכך? ראינו, עוד לפני הברכה, כבר אני אברך את אלה שברכו אותך. אבל בכללה, לא. ומקללך ארו. מי שיקלל אותך בפועל, אני אקלל אותו. מה השינוי? אומר הכלי יקר, בדרך כלל כשאדם רוצה לברך או לקלל, הוא מסדר במחשבה שלו מה שהוא רוצה לברך. וקיים ענן בגמרא בקידושין, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז אם כן, הברכה של אברהם אבינו, אומר הברכה של הקדוש ברוך הוא למי שחושב אפילו לברך את אברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אברך אותך. אבל מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא לצרפה למעשה. אם היה אדם כזה שהיה עולה בדעתו במחשבתו לקלל את אברהם אבינו, אבל הוא לא קלל אותו בפועל, אין הקדוש ברוך הוא לצרפה למעשה.
לכן הוא מקללך, רק מי שמקללך בפועל, אהו. אבל הגאון רבי מאיר שמחה מדווינסק, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מזורם. מאיר פה עוד הערה, חוץ מההיפוך הלשונות. הוא אומר, שימו לב, ועברך מברכך, כתוב בלשון רבים. בתורה תראו, נוסף יוד. ומקללך האור, אין שם יוד. זה לשון יחיד. שואל המשך חוכמה, מה ההבדל? למה בברכות כתוב לשון רבים? אבל בכללה כתוב לשון יחיד. אומר, ברכות שבאות בעקבות הברכה של אברהם אבינו, אחרי שאדם רואה שמי שמברך את אברהם אבינו מתברך, אז גם אחרים יבואו לברך אותה. למה? הוא רואה, אחד מברך את אברהם אבינו, נהיה לו פרנסה, נהיה לו בנים, נהיה לו שפע. אומר, למה שאני לא אברך אותו? בא עוד אחד, עוד אחד מברך. אבל אחד שמקלל את אברהם אבינו, זה יהיה רק אחד. למה? כי כשאחד יקלל ויראו מה יראה לו, כולם כבר יפחדו. אז ממני יישאר רק אחד, אומר המאיר שמחה מדווינסק. למה? יראו מה נהיה לו, איזה נזקים נהיה לו, לא יקללו. לכן המברכך זה לשון רבים. המקללך זה לשון יחיד. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחים ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר שאו אחרן. שואל הגאון רבי אהרון וולקין, מה זה כל הפירוט הזה? ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחים. תגיד שאברהם אבינו קיים את הציווי של הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך. מה צריך לפרט? אומר ככה, יש כמה סיבות שאדם עוזב לפעמים את הבית. לא, לא, אין לו לא לאף אחד מעמו ישראל. לפעמים יש אחד שעוזב את הבית בגלל שאין לו שלום בית. וזה לא נכון. אין הדר נחש בכפיפה, זה נאמר שיש ערבה דבר. אבל אדם צריך להיות וטרן. האישה צריכה להיות וטרנית, האיש צריך להיות וטרן. ככה יש שלום בית. אבל לפעמים, אדם לא יכול, עוזב את הבית. בורח. לפעמים, אדם בורח משום גם משפחה. משפחה שלו לא שומרים תורה ומצוות, אומר לך, אני אגור איתם. לא, בורח. לפעמים, כשהיה פרנסה, אומר אולי במקום אחר, המצב ישתפר, כמו שאומרים, משנה מקום, משנה מזל. לפעמים, יש לו שכנים רעים, לא עלינו. זה דבר גרוע מאוד. אומר, פה התורה באה ואומרת לנו, שמה שעניין את אברהם אבינו זה רק ציווי השם. למה? ויקח אברהם את שרה אשתו, הנה, היה לו שלום בית. אדם שאין לו שלום בית, הוא לא לוקח את אשתו עמו. אז אברהם לא היה בעיה של שלום בית. ואת לוט בן אחיו, אז הוא לא ברח בגלל פגם משפחה. באותה העת עדיין היה לוט צדיק, עדיין לא כפר בהשם יתברך. אז זה לא פגם משפחה. ואת כל רכושם אשר רכשו, גם לא היה לו בעיה של פרנסה. הנה הוא הולך עם רכוש. אחרי זה ואת הנפש אשר עשו בחרן, מה תאמר שהיה לו שכנים גרועים? מה פתאום? היה לאברהם אבינו מאות ואלפים של גרים שהוא גייר אותם. למה אברהם אבינו עזב את המקום? רק בגלל ציווי השם. לכן התורה העריכה בדבר הזה. מה אומרת? התורה אומרת, ויאמר שרה אשתו, הנה אני ידעתי כי אישה יפה, אמר הרי את. הגמרא אומרת בבתרא ט"ז, שאברהם אבינו לא להסתכל על שרה. שואל המהרש"א, הרי הגמרא בקידושין אומרת, אסור לאדם שיקדש את אשתו עד שיראנה. אומר המהרש"א, ודאי שאברהם אבינו ראה אותה לפני שהם התחתנו. שהרי הגמרא אומרת, אסור לאדם שיקדש את אשתו עד שיראנה, שמא יראה בדבר מנגונה ותתגנה עליו. והמנה אמר, ואהבת לרעך כמוך. אחרי שהייתה נשואה, הוא לא ראה אותה מתוך צניעותה. אבל יש השומר אמון עם רבון ראתה אומר, וככה מתרצים העולם, שמתי יש השם שמא יתגנה במי שעתיד להסתכל עליה. אבל אברהם, שהוא לא היה מעוטד להסתכל עליה, לא היה חשש שמא יתגנה. אז אברהם אבינו לא עניין ענייני היופי וענייני החיצוניות. בהקשר לזה, אומרים בדרך הלצה, עכשיו, לא מזמן היה שמחת תורה. אז היה פעם אחת, בעיירה אחת, שראש הקהל, הוא היה מחזיק מעצמו ראש, הוא אדם גדול. והוא יותר חשוב מהרב של הקהל. הגיע שמחת תורה, בדרך כלל, את מי מעלים לתורה, התן תורה? את הרב של המקום. ראש הקהל הזה אמר לו, אני אקנה התן תורה. טוב, קנה את העלייה, אחרי זה מי שעולה התן תורה עושה קידוש. הרב לא היה פרייר. הוא החליט להעמיד את ראש הקהל במקומו. ואז הוא אמר, בקידוש דברי תורה, וכך הוא אמר. אומר, הגמרא אומרת, אסור לאדם שיקדש את האישה עד שיראנה. אז אם כן, איך ראש הקהל שלנו עלה התן תורה? הרי הוא לא ראה אף פעם את התורה.
התירוץ הוא, בבן אדם שלא מעוטד לראות את התקלה, לא צריך שירנה. ראש הקהל הזה שהוא לא מעוטד לראות את התורה, לא צריך שירנה. ככה הוא אמר בדרך הלצה. אם רינה הותי את, נאמר ניטב לי בעבורך. אומר רש"י, יתנו לי מתנות. ופה צריך להבין, וכל המפרשים שואלים, במושב זקנים על התורה כבר שואל, הרי שלמה המלך אומר, שונא מתנות, יחיה. יחיה, לא יחיה. העולם אומרים יחיה. שונא מתנות, יחיה. לא יחיה. לא, זה בדרך כלל הצעה אומרים, יחיה, שונא מתנות. עכשיו, אז למה אברהם אבינו היה נלהב מתנות? ותראו שמלך סדום רצה לתת לו מתנות, מה אברהם אבינו אומר לו? נספיק, נסביר את זה אחר כך בעזרת השם. אם אהוד, מה צריך נעל? ופה הוא אומר, יתנו לי מתנות. הוא אומר, השם ישמואל מסוך עוד דבר אף לבפלא. אומר, כתוב במדרש רבה, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, צא וכבוש הדרך לפני בניך. ובכל מה שכתוב באברהם, כתוב בבניו. דהיינו, אברהם אבינו, כל מה שהוא עשה אצל פרעה, זה היה הכנה והשפעה ישירה, כן? לעם ישראל כשהם ירדו למצרים. כמו שפרעה שחרר את שרה, ככה פרעה ישחרר את ישראל, וכן הלאה. עכשיו, אחד ההבטחות שאברהם, הקדוש ברוך הוא אמר, ואחרי כן יצאו מחוש גדול. אז אברהם אבינו, מה שהוא רצה לקבל מתנות ממצרים, זה לא היה כדי להתעשר, או להרוויח מתפיסה צרה, אלא כדי לעם ישראל יקבלו בעתיד את המתנות במצרים, ואחר כך נצאו ברכוש גדול. אבל צריך להבין פה למה באמת קיבל מתנות מפרעה ומלך סדום לא קיבל. אז אומר המושב זקנים על התורה, שכתוב בפסוק, זה גם שלמה המלך אומר, אל תלחם את לחם רעיים. האדומיים הם היו צרי עין. אברהם אבינו לא רצה לקבל מהם. אבל המצרים לא היו צרי עין, ככה אומר המושב זקנים. עוד תירוץ יש, אז ההנהגה הזו של שונא מתנות יהיה, זה לא מן הדין, אלא ממידת חסידות. למה? הגמרא אומרת בברכות י', הרוצה ליהנות מאחרים, יהנה כאל אישה. ומי שאינו רוצה ליהנות, אני יהנה כשמואל. שמואל איפה שהוא היה הולך, היה לו כיסא, היה לו מנורה, היה לו אוכל, הוא לא יהנה מאחרים. אז ממילא זה מידת חסידות. אומר, כל המידת חסידות, זה, מתי זה? כשאתה יכול להתנהג במידת חסידות. כשאברהם אבינו ירד למצרים, הוא היה עני ואביון. הוא היה צריך ללוות כסף מאחרים. ואם הוא לא היה משלם את החובות שלו, על זה הפסוק אומר, לווה רשע ולא ישלם. כמו שאומר רש"י, שבחזרתו פרע כפותיו, לכן שמה הוא לקח את הכסף. אבל אחר כך שהוא כבר היה עשיר, שהוא הגיע למלך סדום, הוא כבר היה עשיר, אולי היה צריך פרוטה, שם הוא נכנס לחסידות הזו, שהוא לא רצה לקחת מטלות ממלך סדום, וקיים שונא מתנות יחיה. עוד, וילך למסעיו. לפני כן, כתוב, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב. אומר רבנו הבן איש חי, מה זה ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב? אומר רבנו הבן איש חי, אצל אברהם אבינו העשירות, זה היה מסע כבד אצלו. במצוות, וירוץ אברהם, בקלות ולא בכבדות. אבל כשהוא הגיע למסע של כסף וזהב, זה היה כובד אצלו. זה לא היה, יש אנשים שאצלהם מזוודה של כסף, זה קל אצלהם. אבל זה היה מפריע לו. אברהם אבינו אומר לילות, הלא כל הארץ לפניך יפרד נע מעליי, עם השמאל והימינה ועם הימין והשמילה. כותב בספר הגן, היה אחד מהקדמונים. ידוע מה שאמרו חז"ל, שאדם שרוצה להתעשר, יעשה מעשרות. כמו שאומרת הגמרא, בתענית דף ט', שפגש רבי יוחנן את בנו של ריש לקיש. אמר לו, מה למדת היום? פסוק לי פסוקך. אמר לו, עשר תעשר את כל תבואת שריך. אז הילד שאל את רבי יוחנן, מה הכפילות עשר תעשר? אמר לו, עשר בשביל שתתעשר. תוספות שם מביאים, מהמדרש בתנחומא פרשת ראה, אומר, עשיר אחד הייתה לו שדה שהייתה מוציאה בכל שנה 1,000 כור חיטים. והיה מפריש 100 למעשר. לפני פטירתו, אמר לבן שלו, תשמע, כדאי לך להמשיך לעשות מעשרות. אבל הבן היה צר עין, וקיבץ מעשר, עד שלבסוף השדה הוציאה רק 100 כור בלבד. 100 כור, במקום 1,000 כור. וככה אומר רש"י על הפסוק,
ואיש את קודשיו לא יהיו, שאם אדם לא נותן את המעשרות שעליו ייתן, סוף שאין סדר הוא לא עשה עשירית בלבד. אומר, זה רמז הכתוב. אם השמאל, אם אתה תקיים את המילה עשר, שהניקוד על האות שין, זה בצד השמאלי, זה שתיתן מעשר כראוי, אז יש הבטחה של ואימינה. זה תזכה למאמר הכתוב שהשין והמילה תתעשר, תהיה ימנית, היא מילה עושר. אבל אם אתה תעשה בצד ימין, כן? מה תעשה? תקח את העושר, שמשמעותו עושר, תרצה להתעשר על חשבון המעשר, והסמילה, אז במילה, השין במילה השמאלית, תתעשר, אתה תתעשר, יגיד לך עשירית ממה שהיה מקודם, כמו שראינו אצל אותו אדם. כן. אחרי זה אומר הפסוק, סנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה. אומר האור החיים פה במקום, מה זה סנה עיניך? כאן נעשה לו נס עצום. דבר שהאור החיים אומר, אף לבפלא, שיוכל לראות מצפון לדרום ומערב למזרח, ממקום אחד בלי שיצטרך להסתובב. בדרך כלל אדם רוצה לראות מזרח, פונה למזרח, מערב, פונה למערב. פה עשה הקדוש ברוך הוא נס לאברהם אבינו, שהוא יכל לראות מכל הכיוונים כשהוא עומד במקום אחד. מה העניין בזה? אומר הקדוש ברוך הוא מודד לאדם מידה כנגד מידה. אברהם אבינו, אמרנו, היה גומל חסדים בגופו, מכניסם לביתו מאכיל ומשקיע, אבל כמו שלמדנו בכיתה א' ובגן א', כמה פתחים היו לאיל של אברהם אבינו? ארבעה פתחים. למה? תעשה פתח אחד. אלא אברהם אבינו רצה שאדם לא יהיה לו עיכוב. מיד איך שהוא בא, יכול לאכול. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה שיתעכבו מידה כנגד מידה. אתה תעמוד במקום אחד ותראה את מזרח, מערב, צפון ודרום מכיוון אחד. אתה לא צריך להסתובב. כמו שאתה גרמת שאדם לא יצטרך להסתובב, לא יצטרך להקיף, ככה יהיה מידה כנגד מידה. מה, הם לא היו רואים אחד את השני, ממה נפשכם? היו נכנסים. ואי בימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך עשר, כדור לעומר מלך אלם, ותדעל מלך גויים. שמענו מהסקנים, היה אומר איזה רבי אברהם מוסה עליו השלום. אומר, כתוב במדרש, צדיקים אינם אוכלים אלא מן הגזל, ואינם אוכלים אינם מן המבושל, ואומרים כדור לעומר. מה זה? צדיקים אוכלים מן הגזל, ואינם אוכלים מן המבושל, ואומרים כדור לעומר. אמר הרב ככה. אינם אוכלים אינם מן הגזל, הצדיקים מסתפקים במה שיש להם. מה הם אומרים? כל דבר גם זו לטובה. זה ראשי תיבות גזל. הרי זה ואינם אוכלים אינם מבושל, מבושל ראשי תיבות, מסתפקים במה שיש להם. ואחרי זה, רגע, נסיים, רגע. וכדור לעומר, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד. זה הסימן של המדרש פליאה הזה. ובכן, רבותיי, ביום שבת קודש, יום פטירתה של רחל אימנו עליה השלום. ביום שבת קודש. ראיתי היום בשו"ת מנחת אלעזר של הגאון ממולקאץ' חלק ג' סימן נ"ג. שם יש תשובה של הרב, האם מותר להתפלל בקבר רחל? כבר עמד הבר שמותר להתפלל שם, אבל הוא כותב, בסוף הוא כותב, והנה בפרטות בקבר רחל אימנו עליה השלום, אשר אמרו חז"ל והביאה רש"י, וכניתה בפסיקתא, שכאשר יגלה אותם נבוזרתם, כשהולכים בדרך, ובאים ומחבקים קבורת רחל, והיא עומדת ומבקשת רחמים עליהם. הרי דמסוגל בייחוד תפילת ישראל על קבר רחל אימנו להושיענו ולהוציאנו מאפלה לאורה. אומר האדמו"ר ממונקש, יש לאדם איזה מצוקה, יש לו איזה צרה, אם ילך לקבר רחל, יש סגולה בקבר רחל, ככה ידוע בשם הגר"א, ששני מקומות ששורים בהם השכינה, זה קבר רחל והכותל המערבי. זה מה שכתוב, רחל מבכה על בניה, מעלה נא אלחם כי איננו. וגם אתה היא עומדת לטובה לעורר רחמים על בניה. ועל כן בוודאי שפיר מנהגן של ישראל להתפלל שם בציבור. כך כותב הגאון, הגאון ממונקאץ'. עוד דבר אני אגיד, נשאר לנו עוד שתי דקות. ביום א', יום מילולתו של ראש הישיבה, הגאון רבי יהודה צדקה עליו שלום. אנחנו היינו קטנים, זכינו לראות אותו, זכינו להיות בלוויה של השואה, היה ממש זכותו תגן עלינו. מי שהיה שומע אותו, רק לשמוע אותו היום, עוד היום בקלטת, זה מעורר את הלבבות. ממש היה עומד בפרץ,
והיה מזהיר מאוד על הברכות שחלקו אותם לשלושה, שלוש תיבות. אז נגיד דבר אחד בשמו. בפרשה שלנו נצטווה אברהם אבינו על המילה. הגמרא אומרת במנחות מם ג' בשעה שנכנס דוד למרחץ וראה עצמו עומד ערום, אמר אוי לי שעמוד ערום בלא מצווה. כיוון שנזכר במילה שבבשרו, נתיישבה דעתו. לאחר שיצא אמר עליה אשרה, שנאמר למנצח על השמיני, מזמור לדוד, על מילה שניתנה בשמיני. אומר הרב, מה העניין פה? ידוע, הגמרא אומרת בשבת קופלמד, כל מצווה שקיבלו על ישראל עליהם בשמחה, עדיין אותה, עושים אותה בשמחה. מצוות מילה שקיבלו אותה בשמחה, עדיין עושים אותה בשמחה. כמו שכתוב בפסוק, סס על אוכי על אמרתך כמוצא של הרב. עכשיו צריך להבין, אומר הרב, למה כתוב סס אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב? מה זה סס אנוכי? מה, רק דוד המלך הוא התפאר במילה? ואנשים אחרים לא התפארו במילה? אלא, אומר הרב כך, כשדוד המלך נכנס למרחץ, הוא חיפש איזה מצווה שתהיה לו לקיים אותה. אומר, אנחנו כשנכנסים למרחץ, אנחנו יכולים לקיים מצווה, איזה מצווה? מצוות חסד. בן אדם אומר לך, תן לי שם פה. באמצע המקרחת אומר לך, תן לי שם פה, אתה מקיים מצוות חסד. או אחד בספרי החסידות כותב, היה אחד היה הולך עם סל של מסרקים, היה נותן לאנשים, יודעים, רבי חיים פלאצ'י כותב, שאף על פי שאדם צריך להיזהר, לא לגוע בסקנו ולא זה, אבל יש עניין שאחרי שאדם תובל במקווה ביום שישי, שיסרק את סקנו. כך כותב במועד לכל חי. לא מדבר על שבת, אני מדבר על ערב שבת. בשבת לא נוגעים בזקן, מי שתובל. אני מדבר על ערב שבת, וערב שבת הוא כותב רבי חיים פלאצ'י שיש עניין לסרוק את הזקן. אז כותב באחד מספרי החסידות, אז אדם היה יכול לקחת מסרק, לתת לחבר, אומר לו, הנה תסתרק, הנה עשה מצווה גם בבית המרחץ. אבל דוד המלך, הוא היה מלך, והגמרא בסנהדרין אומרת שמלך לא רחצין עמו. זה לא כבוד לראות את המלך איך שהוא מתרחץ. אז זה היה הצער של דוד. כמה שערו מן המצוות. לכן דוד אמר, סס אנוכי על אמרתך. הצער היה שלי, אין להם בעיה. הם יכולים לעשות כל מיני חסדים, כל מיני דברים בבית המרחץ. אבל אני שלא יכול לעשות חסד בבית המרחץ, מה יהיה? כיוון שנזכר במילה שבשרו נתיישבה דעתו. ומכאן רואים שמצוות המילה היא מצווה נמשכת, כמו שאומר המאמר חוזרורה בתשובה בסימן י' א', שמצוות המילה זה לא מצווה לשעתה. הרי אברהם אבינו השביע את אליעזר במילה, ורש"י אומר שזה היה חפצה דה מצווה. אם נאמר שזה מצווה רק לשעתה, איך זה חפצה דה מצווה? צריך לומר שמצוות מילה זה מצווה נמשכת עם האדם כל ימי חייו. יהי רצון שרחל אמנו תעמוד בשמיים, ש... איך היה אומר רבי שמואלביץ, הקדוש ברוך הוא אומר, מנעי קולך מבכי, ורבי שמואלביץ היה אומר, אני אומר לך, רחל עדיין תבכה שנזכה לגאל גאולה שלמה במהרה בימינו. לכבוד כבוד הרב.